למה אנשים נמשכים לאנשים מסוימים אבל לא לאחרים? מהצד של האלה שנמשכים אליהם, למה יש אנשים שמפלרטטים איתם הרבה? יש כאלה שלעולם לא נגיד. לא מתחילים איתם, לא מפלרטטים איתם, לא... למה יש אנשים ש... מפלרטטים איתם, מתחילים... בחורות, נגיד? לא רק, לא בכלל. אתה מדבר דווקא על פלירטות? נגיד בחורות. מה איתם? יש כאלה ש... אתה רוצה שאני אתן לך את התשובה? אין את התשובה. אני אתן את התשובה, אני אסביר. אה? הפיו שם מילה מלפני. לפלרטט. זה באנגלית בעצם? כן, באנגלית. בעברית זה, כן, פלירט. פלירטינג. נכון? אוקיי. לפלרטט זה להתחיל, לקשקש כזה, בסדר? תקשיב. אתה שואל, בוא נראה אם הבנתי מה אתה שואל. אתה שואל מה גורם לכך שיש אנשים שמעדיפים לדבר עם אנשים מסוימים ולא עם אנשים אחרים. לא מהצד של אלה שהרצון אצלם, אלא מהצד של אלה שמקבלים את ה... בסדר, אבל אלה שמקבלים... מהצד של המגנט, לא מהצד של מי שנמשך. כן, כן, אתה אומר, מה גורם לכך שהם ירצו את זה ולא את זה? זה אותו דבר. אוקיי. אתה הבנת שזה אותו דבר? כן. אתה אומר, לא מהצד של למה הוא רוצה את זה ולא את זה, אלא מה הוא עשה שירצו אותו. כן. שזה אותו דבר, זה כמו למה הוא רוצה את זה. אוקיי. אתה טוב, תקשיב. הוא בעצם רוצה לדעת מה הוא יכול לעשות כדי לגרום לבחורות להתחיל איתו, בסדר? נכון? אתה רואה, אתה רואה את זה בעיניים שלו, אם אתה אפשר לקח את זה לפירוש שלו לעניין. טוב, תסתכל, בוא אני אסביר לך. אני אסביר עוד פעם את השאלה שלו. השאלה שלו היא מה גורם לכך שיש אנשים שמעדיפים לדבר עם אנשים כאלה ולא עם אנשים אחרים, ולא מההיבט הפילוסופי של למה הם מעדיפים את זה ולא את זה, אלא מה המכנה המשותף של אלה שמעדיפים לדבר איתם, מה המכנה המשותף של אלה שמעדיפים לדבר איתם, נכון? זה לא למה הוא מעדיף בלונדינית והוא מעדיף שחורה. זה מה המכנה המשותף של השחורה בבלונדינית שיש מישהו שכשהוא מעדיף אותה, מה היה שם? תשובה פשוטה, אנשים רוצים להרגיש טוב, אוקיי? ואנשים עושים את מה שהם חושבים שיגרום להם להרגיש יותר טוב מרע. ואנשים מדברים עם אנשים שהם חושבים שלדבר איתם יעשה להם יותר טוב מרע. עכשיו, אם מי בן אדם חושב, זה קודם כל המבנה. בן אדם רוצה להרגיש טוב, והוא מדבר עם מישהו חושב שלדבר איתו יעשה לו יותר טוב מרע. בוא נלך על לדבר איתו. עכשיו, לדוגמה, נגיד שיש... עכשיו, ופה זה כבר מתפרס להרבה מאוד כיוונים. פה זה מתפרס להרבה מאוד כיוונים. כאילו, אני אתן את שתי דוגמאות. נגיד יכולה נגיד להיות בחורה, נגיד יפה נניח, שגברים ירצו לדבר איתה, כי כשהם מדברים איתה, זה עוזר להם לבנות אשליה בראש, כאילו הם איתה. ואם הם איתה, אז כאילו היא רוצה אותם, מי רוצה אותם, כאילו הם בעלי יותר ערך, לדוגמה, אוקיי? וזה נגיד סיבה שיכולה לגרום לגבר לדבר דווקא עם מישהי יפה. אבל מצד שני, אבל זה רק דוגמה, כי זה לא מחויב, זה גם יכול להיות הפוך. נגיד שמישהו יעדיף נגיד לדבר עם מישהי חלשה ומכוערת, נניח, בגלל שאז עושה לו טוב, כי הוא מרגיש שהוא חזק, נגיד. ביחס אליה, אתה הבנת? המחויב זה שהוא ירצה לדבר איתה. הוא ירצה לדבר איתה, בדרך כלל זה נובע מה רוצה בקרבתה. ורוצה בקרבתה, בדרך כלל זה רוצה שהיא תרצה אותי, או אני רוצה כל מיני כאלה. אוקיי, גם... אנשים שהם נתפסים כאנשים שיגרמו לאובייקט להרגיש טוב, הם נראים יפים. בזכות זה שאלה. מה? אני מתכוון, יכולת בחורה יפה נגיד, שלא ירצו לדבר איתה. שהיא לא... תימנתי לך למה, אבל עכשיו הסברתי. בדיוק בגלל זה נתתי את הדוגמה. אתה אומר, יכולה להיות בחורה יפה שירצו לדבר איתה, יכולה להיות בחורה יפה שלא ירצו לדבר איתה. אני הסברתי לך למה. כי נגיד בחורה יפה, יכול להיות מצב שאם אתה תרצה לדבר איתה, אתה תרגיש שהיא לא רוצה אותך, ואז אתה תרגיש דחוי, אז אתה מעדיף לא לדבר איתה. אתה הבנת? ואז כאילו היופי שלה מיכל עמד לרועץ, נגיד. הבן אדם כשהוא עושה פעולה, הוא בודק האם הוא חושב שזה יעשה לו יותר טוב מרע. כל מיני יש למשמעות, הוא לא בודק האם זה יעשה לו טוב, אלא הוא בודק האם זה יעשה לו יותר טוב מרע. וגם לא אמרתי, הוא בודק האם זה יעשה לו יותר טוב מרע, הוא בודק האם הוא חושב שזה יעשה לו יותר טוב מרע. ונגיד לדוגמה, יכולה להיות בחורה יפה, שלא התחילו איתה, כי הגבר מפחד שהיא תגיד לו לא, ואם היא תגיד לו לא, יש רע, אז הוא מעדיף לו להתחיל איתה. אבל הבאתם להם בסוף עכשיו, אלא מה, אז מה זה אומר לגביך בשורה התחתונה, אז מה אתה צריך לעשות עם האינפורמציה הזאת לגביך? אתה צריך לשאול את עצמך איך אתה גורם לאנשים לחשוב... עכשיו
לחשוב בדיוק, בדיוק. זה הבטן, איך אתה יכול לגרום למישהו לחשוב שאם מדבר לך, יותר טוב מרע. וכל מיני דרכים, כגון לדוגמה תהיה נחמד, מנומס, מתורבד, בלה בלה בלה, כל מיני כאלה. ויש פה כל מיני היבטים, לדוגמה, לפעמים גם אתה יכול לייצג משהו עבור הבן אדם, יש בזה עוד שכל בדבר, אתה יכול לייצג משהו שהוא רוצה להיות המשהו הזה. ואין לו כוח להשיג את זה בכוחות עצמו, אז הוא מעדיף להשיג את זה דרכך. יעשה עליי מניפולציה. מה? יעשה עליי מניפולציה כדי להשיג את זה. לא, אבל אני מסביר משהו מעבר לזה, אני אומר ככה. נגיד שיש בן אדם שרוצה להיות חזק, ואין לו כוח ללכת להיות חזק לבד. אז הוא אומר, אוקיי, אם אני אהיה בקשר איתו והוא חזק, הוא ימלא את החיסרון שלי. זאת אומרת שאם אתה יודע מה הוא רוצה, ואתה תהיה כזה, הרבה פעמים הוא... עכשיו, מצד שני זה גם יכול להיות הפוך. יכול להיות אם אתה תהיה חזק מדי, נגיד, הוא יגיד, רגע, אם אני איתו, אם הבחורים בינם תקשר איתך, אז נגיד הוא מרגיש יותר את החיסרון שלו, מרגיש יותר את החיסרון שלו, מרגיש יותר רע, אז הוא עדיף לא לדבר איתך. כן, אבל השורה התחתונה היא שהבן אדם, שהאדם השני יחשוב שלתקשר איתך יהיה לו יותר טוב מרע. טוב, הבנו את העניין הזה? שאלות על...